יאללה נטוחה. היי זה, מה נשמע? כל הכבוד. כל הכבוד, תחץ יד, אתה יודע. אנטואן, ראי את איזה... כן, אנטואן. אנטון, אתה רואה איזה גישדולך? יופי, אנטון, אתה יכול לגמול. כן. אל תתקרב. גישדולך הזה. כן, ככה. כן, טוב. ימין, אנטון, ימין! יופי! אנטון, אל תתקרב! אנטון, מה זה גיש דלן? תבוא. בום בום, ישירות מרחוק, כן. עכשיו. יופי. עכשיו. יופי, כן. עוד פעם. עכשיו. давай, Антон, тавод, Антон. Антон, я не зман, тавод. Одо, тавод. Тавод. А та решен. כן! דוד, אל תעזור! אנטון! עוד אנטון! אל תעמוד! תעבוד אנטון. תעבוד אנטון. אנטון, תעבוד. תעבוד, אנטון. תגמור. אנטון, רובוט. תעבוד, אנטון, תעבוד. קצב. אנטון תרביץ. מה זה, כמו ארתור?
Francisco. גיש דבורך מירושלים. מה ליד, כן. תעבוד, אנטוחה. תעבוד, אנטון, תעבוד. אתה דפו. אני לא מבין. יאללה, אנטון. כן. או, דוד אחד. צא. לא, אל תדע. אנטון, תעבוד. מה אתה עושה לי כמו יורי? יופי, אנטוך, עוד אנטון. סיומת, אנטון, סיומת. תעלה קצב, סיומת, סיומת. סיומת. סטופ.